אז אני הגעתי לסטודיו של שרון בעקבות המלצה של חבר, וחיפשתי לעצמי משהו לנשמה, ואני מאוד אוהבת את התחום של צורפות, תכשיטנות, ואז פגשתי את שרון, אישה מדהימה, מצאתי פה מקום מכיל, אוהב, שפשוט אני באה לחוג הכי בכיף בעולם, ומתנתקת, ונהנית, ויוצרת, ואני ממליצה בחום, בחום, לכל מי שאוהב את התחום ומחפש לעצמו פינה של שקט ואהבה, להגיע לפה, הכי כיף בעולם. באהבה.